נרגיש את הנשימה חוזרת למקצב טבעי ונינוח. ואנחנו עכשיו נספור את הנשימה כך שאנחנו נתחיל בקצב עולה למעלה ויורד למטה באותו הקצב, וכל פעם אני אוסיף עוד מספר. אוקיי? אז בואו רק ניקח שאיפה עמוקה פנימה. נוציא על 3, 1, 2, 3. נכניס על 3, 1, 2, 3. נוציא על 4, 1, 2, 3, 4. נכניס 1, 2, 3, 4. נוציא על 5, 1, 2, 3, 4, 5. נכניס 1, 2, 3, 4, 5. נוציא 1, 2, 3, 4, 5, 6. נכניס 1, 2, 3, 4, 5, 6. נוציא 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. נכניס 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. נוציא 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. נכניס 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. נוציא על 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. נכניס 2, 3, 4, 5, 6, 7. נוציא על 6, 5, 4, 3, 2, 1. נכניס 1, 2, 3, 4, 5, 6. נוציא 5, 4, 3, 2, 1. נכניס 1, 2, 3, 4, 5. נוציא 4, 3, 2, 1. נכניס 1, 2, 3, 4. נוציא 3, 2, 1. נכניס 1, 2, 3 ונמשך. ותנו לעצמכם ליהנות מהשוואסנה שנשארה.